שלום, אני עידן, אני מתאמן אצל מאסטר אלי אבו כבר כשנתיים. עשיתי סרטון המלצה נוסף בעבר שבו תיארתי את החוויה שלי מאימונים אצל מאסטר אלי אחרי שנים של אימוני יוגה בכל מיני מקומות שונים, וכשהגעתי למאסטר אלי התחלתי לחוות באמת את הפתיחה של האנרגיה בגוף בצורה של זרמים וחום, וכפי שהוסבר לי על ידי אלי, זה בעצם הפרנה, האנרגיה המרפאה שתמונה ביוגה. אני עושה היום סרטון המלצה נוסף כי רציתי לספר על חוויה שקרתה לי בעקבות האימונים. שנים ארוכות סבלתי מפלטפוס, בעצם מאז שנולדתי בערך, שגרר בעקבותיו כאבים בברכיים, בגב ושנים של הליכה עם מדרסים. ולפני מספר שבועות הייתי בבית של ההורים, ופתאום אמא שלי, רפלקסולוגית במקצועה, מסבה את תשומת ליבי לכך שפתאום הרגל שלי נראית ממש טוב. יש לה את הקשת המוכרת שיש לרוב בני האדם ברגל שלהם, והיא בעצם קיבלה חזרה את הצורה האידיאלית והרצויה עבור הרגל. וזה משהו שקרה בעקבות הרבה מאוד עבודה ואימונים, תשומת לב מאוד דקדקנית לדגשים ופרטים מדויקים שהביאו את זה שהרגל שלי יכלה לקבל חזרה את הצורה הנכונה לה. אני ממליץ בחום לכל מי שרוצה לקחת את האימונים שלו ואת הקשר שלו עם הגוף שלו לרמה הבאה, להגיע להתאמן אצל מאסטר אלי אבו. תודה.